שלום לכולם, קוראים לי רוני. בטח למדתם עד עכשיו כבר המון על ניתוח נתונים, איך לאסוף אותם, איך לקרוא אותם ואולי אפילו איך לנתח אותם. כל זה מצוין, אבל מה קורה אם הנתונים משקרים לכם? כן, נתונים יכולים לשקר לנו, והדבר החשוב ביותר למי שרוצה לעבוד עם נתונים הוא לחשוב האם ואיך הנתונים משקרים לנו. נשמע מוזר? יכול להיות, תכף תראו. אז ברוכים הבאים לשיעור הראשון, איך לא לשקר עם סטטיסטיקה. במהלך השיעור אני אשאל מספר שאלות קצרות. אני מבקש מכם לעצור את הוידאו, לחשוב מספר שניות ולענות בקול או בכתב, כדי שאני אשמע אתכם, אחרת זה לא יעזור. אז, איך לא משקרים עם נתונים? או עם סטטיסטיקה? קודם כל בואו נראה איך כן משקרים עם סטטיסטיקה. אספר לכם סיפור. בכיתה יש ממוצע 75. האם זה אומר שרוב הכיתה עברה את המבחן? לא כל כך בטוח. יכול להיות שחצי מהכיתה קיבלה 50, וחצי כיתה קיבלה 100. אם כן, רק חצי עברו ולא רוב. שקר שני. מה אם אני אגיד לכם ששוקולד, אכילת שוקולד, מגדילה את הסיכוי שלכם לזכות בפרסי נובל? תאמינו לי? אתם רואים לפניכם מחקר אמיתי, שמראה איך אכילת שוקולד במדינות מגדילה את הסיכוי לזכות בפרסי נובל. על ציר ה-X, אנחנו רואים כמה שוקולד בממוצע אוכלים בכל מדינה. לדוגמה, באנגליה אוכלים בממוצע, תושב רגיל, 10 קילוגרם של שוקולד בשנה. בשוויץ, לעומת זאת, אוכל בממוצע תושב בשנה 12 קילוגרם. 12 קילוגרם זה אומר 120 חבילות של שוקולד פרה בשנה, שזה הרבה. על ציר ה-Y אנחנו רואים את מספר זוכי פרס הנובל ביחס לאוכלוסייה. אם כן, אנחנו רואים שבצד השמאלי התחתון של הגרף יש לנו מדינות כמו סין, יפן וברזיל, שאוכלים מעט מאוד שוקולד ויש מעט מאוד זכיות בפרסי נובל ביחס לאוכלוסייה. בצד השני יש לנו את שוויץ, שוודיה, דנמרק, אוסטריה ונורווגיה, שם אוכלים הרבה מאוד שוקולד ויש הרבה מאוד זכיות בפרסי נובל. אז מה אתם אומרים? אכילת שוקולד יכולה לגרום לכם לזכות בפרסי נובל? בואו נסתכל רגע מה ראינו כאן. ראינו שנתונים יוצרים ידע, אכילת שוקולד, לכאורה מעלת הסיכוי לזכות בפרסי נובל. עכשיו אנחנו צריכים לחשוב, האם הידע שהצגנו בשקופית הקודמת משמעותי? לדוגמה, ממשלת סין תחליט להעלות את צריכת השוקולד. האם סינים יזכו ביותר פרסי נובל? התשובה היא כמובן שלא. אין קשר משמעותי בין הנתונים. לבנת היסוד של ניתוח נתונים היא הקשר בין הנתונים. הקשר הזה נקרא מתאם או קורלציה, וזה יהיה הנושא שלנו להיום. עוד דוגמה נחמדה שנוכל לראות כאן, היא הקשר או המתאם בין אכילת מרגרינה ושיעור הגירושין במדינת מיין בארצות הברית. בצבע שחור אתם יכולים לראות את צריכת המרגרינה משנת 2000 ועד 2009. באדום יש את שיעור הגירושין במדינה. נראה שככל שצורכים פחות מרגרינה במיין, פחות זוגות מתגרשים. ובאמת, כשאנחנו מודדים את הקורלציה או את המתאם ביניהם, אנחנו מקבלים מספר מאוד גבוה שאנחנו יכולים לראות כאן. כתוב correlation שווה 99.26%. זה מתאם כמעט מושלם. אבל האם אכילת מרגרינה באמת גורמת לגירושין? לא. יש לזה סיבות אחרות. עכשיו אנחנו נדבר על ההבדל בין קישוריות וסיבתיות. אז ראינו קישוריות, ראינו ככל מדינות שאוכלות הרבה, שצורכות הרבה שוקולד, יש בהן יותר זוכים בפרסי נובל. האם זה סיבתי? האם השוקולד גורם לזכייה בפרסי נובל? אני מקווה שהבנתם גם בעצמכם שהתשובה היא לא. אם כן, מסתדר כאן משהו יותר עמוק, והמשהו הזה הוא סיבתיות. אני אתן לכם דוגמה נוספת. כשפנסי הרחוב דולקים, יותר אנשים הולכים עם סוודר. האם זה אומר שפנסי הרחוב מקררים את האוויר? לא. הפנסים דולקים בלילה, ובלילה יותר קר. אז מה שמקשר בין פנסי הרחוב הדולקים לבין לבישת סוודר, הוא קשר מתאמי. הוא לא קשר סיבתי. מה הקשר הסיבתי ביניהם? הלילה, בלילה חשוך, ולכן מדליקים פנסי רחוב. בנוסף, בלילה קר, ולכן אנשים לובשים סוודר. זהו קשר סיבתי, כאשר הקשר בין הדלקת פנסי רחוב ללבישת סוודר היא קשר מתאמי בלבד. אם כן, בשיעור קצר מאוד אני רוצה לסגור את זה, התפקיד הראשון והחשוב ביותר של מנתח נתונים הוא לחשוב.
האם הנתונים שיש לי מעידים על קשר משמעותי, או שמה הקשר מקרי בלבד? את השיעור הבא אנחנו נתחיל בהתנסות קטנה עם מאגר נתונים קצר של 1,000 שורות, ושאלה פשוטה. האם גובה ההורים קשור משמעותית וסיבתית לגובה הילדים שלהם? בנוסף, אני רוצה לתת לכם קצת חומר למחשבה. הנתונים שיש לנו כרגע הם גובה האבא וגובה האמא. אנו רוצים לנבא את גובה הילד על בסיס נתונים אלה. קודם כל, האם לדעתכם יהיה קשר משמעותי בין גובה ההורים לגובה הילד? שאלה שנייה, האם אלה נתונים נוספים כדאי לחפש שיעזרו לנבא את גובה הילד? הדבר האחרון, לקראת השיעור הבא, הכינו תרשים זרימה עם תהליך העבודה שבחרתם. באילו נתונים ושיטות כדאי להשתמש? ממוצע, חציון, שכיח, זה הכל היום. אוקיי? Okay.